אצל ביאליק יש את ה... יש את הכמיהה המטורפת אל האור, כן? הרי הוא אומר, מגופו של עולם אל אורו הרגתי. זאת אומרת, כאילו, זה ממש תמצית של ביאליק. להיות כאילו בתוך הדברים ולערוג אל האור. שזה גם אומר לך על ההרגשה שאתה לא בתוך האור. כי כאילו, אתה מתגעגע למשהו שעודן לך. ובאמת, יש לזה איזשהו צד נורא חזק, גם הצד הביוגרפי, אפילו הפסיכולוגי של הילד הקטן. ומצד שני, הצד המיסטי של, של הקבלה. מהמקום הכי הכי ראשוני, של ה... אפילו הראשוני, אפילו הבתולי, כמעט הבלתי נגוע עדיין בספר, כאילו, זה כאילו פרמורדיאלי, זה לפני שיש ספרים, ואתה אומר, אוקיי, ספר הזוהר, וזה מהמקום הכי ראשוני, אנחנו רואים ילד קטן, שמדהים בתיאורים שלנו את החושך דווקא. זה מה שמדהים. תיאורים ממש מדהימים וחזקים של חושך. בכל השירה הלירית המוקדמת שלו, בכל השירה שהוא מתאר חוויות ילדות. ומאוד מעניין שהרבה פעמים החושך הזה הולך ביחד עם, עם חוויות של שמיעה. שמיעה ממש כאילו דקה, כמו שיכול לשמוע רק בצורה ככה כמעט אובססיבית, מישהו שיושב בחושך לבדו, כל רשרוש, ואת הקול של הצרצר והאורלוגין, והדמעה והנר, כאילו מין שמיעה שבאה במין איזה רחם כזה גדול של חושך, של חדר אחד צער. זה אני חושבת מכין אותנו לצורה שאצל ביאליק האור מזוהה עם החוץ, עם המרחב, עם הטריטוריה, עם כל מה שמעבר. ויש את ההריגה הזאת לאור, וכאילו האור מופיע אצלו בכל מיני צורות, הצפרירים שבאים לקרוא לו, ומלאכי האור והבריכה שהיא מוצפת אור. ואני חושבת שמה שמאוד מעניין הוא לזכור ש... אז כאן אנחנו רואים, כאן אנחנו כאילו נחשפים למשורר שהחוויה של ראייה ושמיעה במשחק בין אור וחושך, זה ממש מהותי לו. רואים את זה כאילו מילדות בעצם. הוא ככה מעיד על עצמו. גם כשבאחרית ימיו הוא מפסיק לכתוב, אז הוא מתאר את זה בדימויים של חושך, כאילו את השתיקה, את ההתכנסות לשתיקה. לעומת זאת, ההליכה אל האור, היא כאילו האור סוחף אותו, גרף אותו, זה כמעט אקסטזה של אור, יש לו אפילו שפה של אור. והייתי אומרת שהאור מייצג, כאילו במובן הזה האור הוא ההפך מכל הגלות הפנימית והגאולה. ואז זה מחבר אותנו בעצם לעובדה שכאשר הוא גדל וכאשר הוא מכיר את ספר הזוהר ומכיר את המיסטיקה היהודית, זו בעצם מיסטיקה שהיא לגמרי מבוססת על שפה של אורות. אתה מבין? זה כאילו די מעניין לחשוב שמה שמקובלים מצאו לנכון זה בעצם לתאר את העולם כצורה של התגלות של אור אלוהי, של אור אינסופי. והיה בעצם כל התופעות וכל הישות הן בעצם כמו איזה אותיות בכתב של אור. ומכאן בעצם המעשה ביאליק מתחיל ללוש ולאבד את הנושא של הזוהר. ואין מצב שזה לא בעצם מתקשר עם הזוהר, כלומר עם המושג הזה של האור. שקיים גם במיסטיקה היהודית. הרבה התחלות באומנות דיברו וניסו לגעת באור הזה, כאילו סרט האילה, מורנאו, ולא יודעת את מי עוד להזכיר כרגע, אבל גם אפילו הכניסה של החשמל בצורה מסיבית היא ודאי שהיא רלוונטית, אבל אני חושבת גם הניסיון לקחת... בוא נגיד ככה שהאומנות נעה כל פעם במסע של הציביליזציה, כאילו אנחנו מסתכלים, נגיד, יש תמונות של ציירים גדולים שהם ציירו לאור נר, ויש תמונות שהם ציירו האימפרסיוניזם ורצה לצייר, לצאת לטבע, והאקספסיוניזם רצה כאילו לצייר את הרחוב, את האורות הגז של, ואת האורות של בית הקפה, זאת אומרת, כאילו, וורמיר, כל השאלה כאילו לאיזה אור אתה הולך. ואצל ביאליק אתה יכול למצוא כמעט את כל האורות האלה. זה מה שמעניין. כלומר, אתה לא מוצא רק אקספרסיביות של זרם אחד. אתה יכול למצוא אצלו שירים שזה באמת לאור הנר, ואתה יכול למצוא אצלו שירים שהוא מתאר ככה שהוא מוציא את הראש שלו כמו איזה פר שחות לתוך הלילה, והכל כאילו שחור, והכל חושך ומרפסות ברזל. כאילו יש גם את הנגיעות האלה באור של הרחוב הזה. יש את האור השטוף, כאילו המשיכה ללכת ללב היער, כמו אצל היידגר, כאילו בעצם במעווה היער התגלה לנו האמת. אצל היידגר יש את המושג הזה של קרחת היער, כמקום שבו מתגלה את האמת האולטימטיבית, המקדש של הסובייקט המודרני, הוא כאילו נמצא בלב היער,
בעצם ביאליק גם, כי כאילו בעצם הבריכה גם כן מתגלה בלוויר. זה בעצם, וגם היה לי קורא למקדש בעצם, הוא אפילו משווה אותה במודע כאילו למקדש. ויש את כל האורות הרכים, האימפרסיוניסטיים של הצפרירים וכל הנגיעות האלה וכו'. ויש באמת את האורות היותר של הנפש הזאת, הסוערת, שכאילו מסתכלת על העולם כאילו בצורה שהיא חצי קדחתנית, חצי נוירוטית. אז כן, יש את כל האורות האלה. לכן אמרתי, זה לא האור המאחד ששותף את כל המציאות באור אחד, כמו שנגיד נראה אצל הרב קוק. זה כאילו האור שכל... ולכן גם אני חוזרת פה לגילוי וכיסוי, זה האור שכל הזמן נולד בחזרה מתוך הכיסוי. ולכן הוא בא לפעמים גם בכאב. לפעמים גם אנחנו מרגישים שהאור זה ישות זכרית שחודרת את העולם. כאילו, כאשר הוא מדבר כאילו אל האישה, הוא אומר לה, רק קו אור עברך, כאילו, שזה ברור, כאילו האירוטיות הראשונה היא מופיעה כמו אור, כמו מכת אור. יש המון המון קונוטציות לאור בשירה של ביאליק. אריאל הירשפלד בספר שלו, הכתב שלפעמים המשורר הוא בעצם זה שסופג את הנוירוזה של הדור. זה ניסוח יפה. אני חושבת שלפעמים זה גם יכול להיות הפסיכוזה של הדור. אבל כן, כלומר, אני חושבת שאומנות היא זאת ש... אומנות היא זאת ש... כאילו נותנת את הביטוי העמוק, הטוב, כאילו לפצע שלך, כשהוא כאילו מונח על הפצע של הרבים, אז אומנים כאלה הופכים להיות אנשים שהם מבשרי תקופה, או מובילי דרך, או משהו כזה, כי כאילו האישי שלהם כאילו היה כל כך טעון באיזשהו פצע קולקטיבי, הם לא עשו את זה כדי, הם לא צריכים להיות כאלה, נעשה את זה כדי לבטא את הדור, זה כמובן בדיחה, זה לא קורה. אבל זה קורה מעצמו, ולכן גם אנשים באים ואומרים, משורר לאומי, זה לא באמת, זה מגוחך כאילו מזה, אבל זה בעצם בא לבטא את את הדבר הזה שאני אומרת אותו. כי אי אפשר באמת לבוא ולהגיד לבן אדם הוא משורר לאומי, כאילו. זה לא משל אום בא והכתיר אותו, או אני לא יודעת מה. אבל הסיבה, המהותיות של זה היא בגלל שיש אנשים שבשירה או ביצירה שלהם, הם מונחים על הכאב של התקופה, על הכאב של השעה. הם עצמם לפעמים מרגישים שהם המדיום שדרכו השסע הזה עובר. ולכן הם גם מבטאים את זה בצורה שתופסת הרבה אנשים. באופן פרדוקסלי, מי שכל כך מרגיש את הקרע ומבטא את זה, אז הוא בעצם דווקא, הוא מאחד את הקרע בלי דיאטו, כי הוא בעצם מאפשר את המעבר ממה שהיה למה שיהיה. ואני חושבת שגם החרדה הזאת של היהודי, או של היהדות בכלל, שמה שהיה לא יהיה יותר. לביאליק ישירים על פוגרומים, ועל חוויות שקשורות לפוגרומים. זה קודם כל חוויה של חורבן, אבל זה לא רק דווקא, לא צריך לראות פוגרום בעיניים כדי לחוות חורבן. יש לו הרבה שירי חורבן, החורבן של כזה שבא בעקבות פוגרומים, והחורבן של בית המדרש, וכאילו, והחורבן של דמות האב העלובה, כאילו זה עולם שאתה רואה את החורבן שלו, ואתה יודע שמה שהיה לא יהיה. אולי כאילו כשהוא היה, הוא היה קשור במשהו שהיה נכון עבורו, אבל אתה מרגיש את הזעזוע הזה שהשפה נקרא, ואתה לא יודע מה יהיה. זה לא דווקא אומר שאתה רוצה לחזור למה שהיה. וכאן בעצם יש את ה... בתוך הכאב הזה של ה... כאילו בתוך התקווה הזאת להתחלה חדשה, יש לביאליק הרבה שירי אכזבה. הרבה יותר ממה שאולי היו רוצים... למצוא או להגדיר אותו כמשורר לאומי, אבל בעצם זה המון שירי אכזבה. כל השירים האלה שהם שירי, חוץ מהשירי החורבן, זה שירי אכזבה בהווה, שאומר, אכן חצי רעם, כל הסדרה הזאת של השירים שבעצם מראה את האכזבה שלו מתנהגות בהווה, כאילו, משפה בהווה, ולא ברור אם זו שפה חברתית או שפה התנהגות, כאילו, תיאולוגית, מה הוא דמיין? לא ברור, אבל יש משהו שהוא כאילו כנראה קמה אליו, והוא לא קרה במרחב הישראלי כפי שהוא היה רוצה שהוא יקרה. כאילו, גם זה מאוד מעניין לראות מתי הוא מפסיק לכתוב שירה, ויש כאילו, יש לו התכנסות לשתיקה. אני חושבת שהשירה הכי הכי שמחה וסוערת ומקיפה היא דווקא שירה הצעירה שלו יותר, בצורה מובהקת. כלומר, כאילו אתה מרגיש שהקו של העצב משתלט. היום יש לנו בחזרה את הפורטרט הזה של
פעיל החברתי וכותב השירה. אבל נגיד, בשנות ה... כאילו, היה שלב שזה לא היה כל כך ככה, זה כאילו תופעה של בערך של 10 שנים אחרונות, או קצת יותר. והיה שלב שהשירה התנתקה והפכה להיות תופעה של בתי קפה וכו'. וכאן בעצם יש את השירה שהיא גם שירה וגם את המחאה והמחאה הלאומית, המחאה הפוליטית, אם נרצה לקרוא לה. אם מסתכלים על זה במונחים יהודיים, ממש, כאילו, כי בעצם למעשה כל אדם שהוא חדשן, הוא, יש בו משהו גם מסורתי. זה נורא קשה לנו להבין את זה. אבל בעצם כל האנשים, אם תסתכל על זה גם במוזיקה, תסתכל גם על זמרים, תסתכל גם על אלוויס פרסלי או על בוב דילן, או על, בכלל לא על תופעות שקשורות דווקא ליהדות. באופן פרדוקסלי, אנשים שפרצו דרך חדשה, הם בדרך כלל כמעט תמיד אנשים שהיה להם איזה מטען כבד מהעבר, והם היו טרנספורמטורים, הם עשו גם את זה וגם את זה. כלומר, הם נגיד, הם באו משירה כזאת, ואז הם עשו את ההמרה, כאילו. אותו דבר אצל ביאליק, קודם כל צריכים לדבר על זה שזה דפוס במסורת היהודית. אנשים היו חווים חורבן במציאות, והיו עוברים כאילו לבנייה בתוך השפה. אבל כאילו, אם אנחנו מסתכלים על מסעי הצלב במאה ה-12, ואם אנחנו מסתכלים על זה, אז כאילו, רואים הכתיבה הראשונה, הכרוניקות הראשונות, אנשים אומרים, עבר כאן, היה כאן חורבן, עבר כאן כל מסע הצלב, וכל המשפחה שלי נהרגה, אני עכשיו כותב, נשאר לי לכתוב. זאת אומרת, המעבר הזה, שהיה חורבן והייתה איזושהי שואה, כאילו, זה קטסטרופה מאוד משמעותית, ועכשיו אני כאילו בעצם מעביר דבר חדש באמצעות הכתיבה, זה דפוס. כשאצל ביאליק זה קרה, בדיוק עם הלידה גם של הניסיון, כאילו, של הלידה וההתרחשות של העברית החדשה, של הכתיבה של, כאילו, בדיוק עם הפריצה של הז'אנרים, של לכתוב שירה עברית חדשה, לכתוב ספרות חדשה. זאת אומרת, זה כאילו, בדיוק יושב על הצומת של, של תקופה שלמה, של דור שלם, שלא מתעסק רק בשאלה, אוקיי, בוא נכתוב כרוניקה של חורבן. כי זה הדפוס הישן, אחד לאחד. עכשיו היה חורבן ואנחנו כותבים שירה. זה הפוך. אחר כך פרימו לוי יבוא וישאל, איך אפשר לכתוב? אדורנו ישאל, איך כותבים אחרי אושוויץ? אז זה חורבן אחר, זה חורבן כאילו שאנשים קיבלו אותו כמו מהלומה, וכאילו הצדיקו אותו כי הרגשו שהעבריות החדשה נולדת ממנו. זה כאילו משהו נורא כאילו, גם בלאומיות היהודית וגם במודרניזם עצמו, שכל הזמן חווה דברים דרך קטסטרופות ואנרכיות וחורבן ואיסורים וסבל שמתוכם כאילו נולד הדבר החדש. ואז אפילו גם מכל הפוגרומים והכל כאילו היה פצע גדול ופתאום פורצת העברית החדשה, היכולת לשיר בצורה אחרת על העולם. כאילו אנחנו מסתכלים בפריסה ואנחנו רואים כאילו עוד הרבה משוררים, גם בלי קשר לביאליק, רואים אנחנו רואים כאילו אנחנו רואים את T.S. Eliot ורואים את רילקה ורואים עוד משוררים שכאילו הזמן הזה הוא מין איזה נקודת ציון, נקודת סיק כזאת של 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 ערעור ויצירה חדשה וערעור ומין איזה התרסה כאילו של האדם הבודד או האדם המורד אלא מה שמיוחד ביהדות שאצלה באותו רגע באה גם השעה הקולקטיבית. אתה מבין? כי T.S. Eliot יכול לכתוב את זה לגמרי כבן אדם שהוא כאילו שקוע בתוך עצמו. ורילקה כנה, הוא לא כרגע חושב, לא על העם הגרמני וזה לא חושב על זה ולא זה. ואצל היהדות זה נפל כאילו באותו זמן ובאותו הקשר בעצם. העלייה של הסובייקט וגם הכינון של הלאומיות כאילו בא באותו רגע. המחיר של זה אנחנו משלמים עד היום כאילו. המחיר שנולדנו ביחד, כאילו כסובייקטים וכאדם, כאילו כשפה של ה... של ה... כשפה כאילו של הסובייקט של האדם היחיד, וכאילו זה ביחד עם הלידה של הלאומיות. אני לא חושבת שיש עוד איזה עם שעבר את השילוב הזה, כאילו, במודרניזם, כמו שהעם היהודי עבר את זה. אני חושבת שהמהלך הזה של הכתיבה של הכינוס שביאליק עשה, זה היה באמת הרגשה של חורבן, בעקבות הרגשה של החורבן. ומה שמעניין זה שכאילו, זה אולי רגע, אחד הרגעים הכי חשובים. דרך אגב, אני חושבת שיש לנו עדיין המון מה ללמוד מביאליק בעניין הזה. והלוואי שעכשיו היו כל הזמן, אני חושבת שבעצם מדי פעם יש רגעים תרבותיים שאנשים מבינים שצריך לעשות אנתולוגיות וצריך לכנס. וביאליק הבין את זה, כאילו זה לא כינוס למוזיאון. העוצמה שלו זה לכנס לתוך ספר, לכנס לתוך ספר את האגדות,
לבעלק היו עוד רעיונות בקשר, גם בקשר לזוהר, והכינוס הזה הוא בעצם הדבר הכי קרוב למה שבראשית המאה ה-20 אנשים רצו לתעד את העולם שנחרב, ותוך כדי זה רצו מתוך הארכיון להוליד את היצירה מחדש, שזה לא יהיה איזה ארכיון מת, אלא להוליד מחדש את הדברים. אז כן, אז יש את זה אצל ביאליק. גם כמובן בספר האגדה, וגם גם בכלל ביחס שלו לבלדות ול... אנחנו יכולים להסתכל על זה כמו איסוף של פולק, כן? שירי עם ובלדות ואגדות וכאלה. הוא מראש כאילו מכנס את זה בצורה שהוא יוצר את זה ספרותית ומעצב את זה כמשהו שאנשים ירצו לחזור אליו. וזה ממש ספר שאני אוהבת, כן, אני ממש אוהבת אותו. למרות שאתה יודע, יש אנשים שכמובן הוא נעשה נגיעות, היו לו נגיעות באגדות, הוריד כל מיני סופים וקיצר שורות לפעמים, שהוא חשב שלאנשים יש קיבה חלשה והם לא יעמדו בזה, כן? הרי בתלמוד שם, כל אחד שמסתכסך מקפיד על השני, ואז אשתו מתה, או הבן שלו נופל מהגג, או אני לא יודעת מה קורה. אז ביאליק חס על הקורא, והוריד פרופיל עם זה. אבל אני אישית ממש אוהב את הספר, ממש. זה מראה את התובנה שלו בעצם, מה החשיבות של התלמוד, הוא מראה את התובנה שלו, כאילו, סדר נופים, דמויות, ציפורים, זה כאילו, זה ספר מרהיב לדעתי. חוץ מזה, יש לו את המאמר המופת שלו על הלכה והאגדה, שלמרות שהוא עשה את כל הכינוס הזה של האגדה, הוא כתב את המאמר הזה, הלכה והאגדה, שזה שיר הלל להלכה גם. כלומר, לאופן שבו ההלכה, כאילו, כל הרעיונות בעצם שאחר כך אשל כותב אותם במאמר שלו על השבת וכל מיני דברים כאלה, בעצם ביאליק פה ממש מראה איך שבעצם את הפיסול הזה, הפיסול כאילו בזמן ובמרחב, איך בעצם הלכה והאגדה, זה אחד המאמרים הפנומנולוגיים הכי חשובים על היהדות לדעתי.